לי לבד, נזריש! אני איתך, רגע. תוביל אותי לפצועים. עדיין יש שם שריפה, עדיין יש שם עוד אנשים. בוא ניכנס, נקבל תמונת מצב. אני איתך. קח מלאך, להוריד נעליים, להוריד הכל. קדימה להתפשט. מישהו? כן. תדע שאני אתדלק. יופי. עוד אלוקה לכאן, עוד אלוקה לכאן. יופי, חבר'ה, להוציא אותו. מגד, 5 פצועים, כולם בהכרה. צריך עוד למראה פינוי. 3 לפחות. כן, את 2 למראה פינוי. סגור, יש שם עוד פצועים, ראית אותם? ראיתי, יש שם בהכרה, נכון. ראיתי לדעתי 3 שם ועוד 2 פה. כן, שם הם פונו בהכרה. השאלה אם יש לנו עוד. ירוק בעיניים, יש לנו? מה נשמע? איפה כואב? צריך לרכז אותם, אני שנייה אעבור עליהם לפני שמוצאים פינויים. כן. מרקוס, הייתי מום פורט. מעולה. חבר'ה, לאט לאט. יאללה, מעולה חבר'ה. בוס, תן לי. אתה מחליף אותי. תגיע? כן, אבחון זריז. נעשה תמונת מצב, אין בעיה. אבחון זריז ל5 הפצועים. מח"ט. מח"ט, לאיזה מח"ט? יש 2 פצועים בשכיבה, אנחנו ניקח אחד. תתחילי בינתיים בו, הכל טוב. לך יש את מספר 1, בסדר? הוא דחוף לפינוי. ל342. דחוף לפינוי? דחוף. ל342. תודה. אחד לבנת פינוי סבר. פינינו 2 בשכיבה ועוד 5 בישיבה, בסדר? כבר יצאו לפינוי. אני צריך שתעשי לי שנייה סגירה סופית לראות אם יש עוד דברים קטנים בסדר? בסדר? כאלה אני רוצה. יאללה, תודה רבה. תני לי את המעד רגע ואז תצאו. לפחות 2 יצטרכו פינוי נוסף. קיבלת? בהצלחה. מוכן לפינוי? מוכן לפינוי? יאללה, מסוק, סמגד. 2 שכיבה, 1 ישיבה.